אנחנו ארגון שמטרתו בעצם, חוץ מרווח כמובן, לספק הנאה לאנשים. וגלידה מבחינתנו זה פאן וזה בילוי. כמובן שהרבה מאוד ילדים אוהבים גלידה ורוצים להיות פה, ואנחנו החלטנו שאנחנו עושים פעמיים בשנה שני מיזמים של שיתוף פעולה ותרומה לקהילה, כמובן מיזמים שקשורים לילדים. ולכן מצאנו לנכון לעבוד עם SOS כפרי ילדים, בטח במה שקורה בארץ. וחשבנו שזה יהיה גם נכון וגם ערך מוסף לנו. אנחנו משתפים את כל הזקנים בתהליך הזה. אנחנו חושבים שמעבר לעשייה היומיומית, אנחנו צריכים קצת לצאת מהקופסה, קצת לראות מה קורה במדינה הזו. ובעיקר לתת, לתת מתוך אהבה, מתוך רצון לשתף, להיות חלק במרקם הזה שיש בו הרבה טוב במדינה הזו. חלק מהתפיסה שלנו היא בעצם לייצר שיתוף על בסיס כמובן התנדבותי. זאת אומרת, בכל התהליך הזה של הכפות, אנחנו מספקים אותם לזכיינים, חלק מהתרומה בא מהרשת, וחלק מהתרומה ניתן על ידי הזכיינים. זאת אומרת, לכאורה הם יכולים לבחור גם לא לתת, אבל זה פשוט obvious, זה מאוד ברור. כולם רוצים לתת, והם רואים בזה זכות מאוד גדולה. זה משרת אותם ואת היומיום של כולם. אז אמנם אני לא קיבלתי את הזכות, אבל אני מרשה לעצמי, בשם באמת כל ילדי SOS, המון תודה על מה שאתם עושים בשבילנו. תודה לכם. תודה רבה.